היי אנשים, מה קורה? עוד פעם, אני מיכל. היום אני אעשה לכם סרטון שאלות תשובות. שאלתי אתכם באינסטגרם, או יותר נכון, אתם שאלתם אותי. אז בואו נתחיל. לי כהן שואלת, מתגעגעת לבית ספר? כן, מאוד. וואו, אחד הדברים שאני הכי רוצה לחזור אליהם זה לבית ספר. אני אומרת, איך לא ניצלתי את זה מספיק? איפה הימים? כאילו... ברגע שאתם מגיעים לצבא, אתם אומרים, וואי, אני... כאילו, בזמן בית ספר אתם כזה, לא אין לי כוח. אבל אחרי זה שאתם מסיימים בית ספר, אני רוצה לחזור. אופיר שרוני שואלת, איך את שומרת על גישת חיים חיובית, במיוחד בצבא? אני חושבת שזה הכל עניין של לחשוב בקטע של אם טיפה סובלים, אז פשוט תחשבו, זה יעבור. זה כאב... זמני, ובאמת בדרך כלל אני חושבת חיובי כי זה נשמע מפגר, אבל כמו שאמרתי, אם אתם חושבים חיובי אז בסוף גם יהיה לכם חיובי, כי ברגע שאתם כל הזמן כאילו תבואו בגישה של אין לי כוח או לא רוצה, בטוח אני לא אצליח, או שזה סתם אפן, דברים כאלה, אז בסוף אתם תורידו לעצמכם את האנרגיות, ואז ברור שלא לא תיתנו את כל המקסימום, או שברור שלא תיהנו. ואם אני רואה את החברים שלי קצת שבוזים, אז אני ישר מנסה כזה, די, יצאו מזה, כאילו, יאללה, בואו נשמח קצת, אז מה, כולנו סובלים ביחד, יהיה בסדר, בואו נעשה קצת צחוקים. כי מה שהם לא יודעים החברים שלי זה שהם מחזיקים אותי, כאילו מה שבעצם גורם לי לגישה חיובית זה להיות מוקפת סביב אנשים, זה באמת להיות עם האנשים שאני אוהבת. אני חושבת שבלי אנשים, בלי חברים, בלי משפחה, אני הייתי פשוט משתגעת. לירון להב שואלת, מה היית שונאת ביסודי או בחטיבה ומה היית אוהבת? מה הייתי שונאת? הייתי שונאת. מילה כבדה כמו שאתם יודעים. אני חושבת שלא אהבתי במיוחד מתמטיקה, חשבון ביסודי, ככה היה קוראים לזה. הייתי אוהבת שיעורי תיאטרון, שיעורי קולנוע, וככה לעשות את התחביב שלי גם בלימודים, זה היה ממש כיף. וחזרות לטקסי סוף שנה וכל מיני דברים כאלה. אני פשוט... בום בום לב, כאילו. אופרי אוסט שואלת, אם לא היה חובה בארץ לעשות צבא, היית הולכת לעשות צבא? כן. את האמת שהשאלה שלך, אז תמיד אנשים בצבא שואלים אחד את השני, ואני תמיד אומרת שאם לא היה חובה לעשות צבא, אז לא הייתי עושה 3 שנים כמו שאני עושה עכשיו, הייתי עושה שנה כנראה, או חצי שנה. כן, אני חושבת שזה משהו שהוא חובה, כי זה בהחלט חוויה וזה בהחלט תרומה מאוד גדולה למדינה, אז אני לגמרי בעד. מישל, היי מיכל, רציתי לשאול מה שיר אהוב עלייך, אם יש אז תשמיעי אותו עכשיו. בסדר, אין בעיה. טוב, אז השיר הכי אהוב עליי כבר תקופה מאוד ארוכה, ואני כל הזמן חורשת עליו ורוקדת את הריקוד שלו, זה השיר הזה, קבלו בבקשה. בטח אתם כזה עכשיו, אומייגאד, כמה אנשים חפרו על זה, כאילו. אני פשוט מכורה, כבדה, אבל צריך לגמול אותי מהשיר הזה. נטע שואלת, מה התוכנית האהובה עלייך? אז תוכנית האהובה עליי שנגמרה לאחרונה זה It Girls. מזכיר לי ברץ, ואני ממש אוהבת את זה. והתוכנית שעדיין קיימת זה קטפיש, מי שלא יודע זה ב-MTV, וזו תוכנית פשוט מעניינת רצח, כאילו, תראו. קספיאלה, אם היית צריכה לבחור אימוג'י אחד שרק הוא יהיה לך בטלפון, מה הוא היה?
בבקשה, הנה האימוג'י. שי שואלת, את מרגישה בנוח עם איך שאת נראית? אני לא רוצה להתחיל להגיד לכם, כן, אני שלמה עם עצמי, אני מרוצה עם איך שאני, דברים כאלה. יש תקופות שאני חושבת שאני שמנה, למרות שאני יודעת שאני לא שמנה. יש תקופות שאני חושבת שאני מחוצ'קנת מדי, ואני כן מחוצ'קנת מדי. יש הרבה חסרונות שאני פשוט מרגישה לא בנוח איתם. ובייחוד אם אני לא נראית במיטבי, שזה קורה בדרך כלל בצבא, בתפקיד שלי, אבל עדיין אני בסופו של דבר חושבת שכל בן אדם צריך לאהוב את עצמו כמו שהוא, ואני לא מסתירה את עצמי, אני הולכת ברחוב ושכולם יראו את הפנים שלי ושכולם יראו עד כמה אני נמוכה ועד כמה יש לי ככה וככה וככה. גם אם אני נראית טוב וגם אם אני לא נראית טוב, אני תמיד יש לי ביטחון עצמי ויש לי כזה, אני אוהבת לדבר ואני אוהבת להביע את עצמי. אז גם אם אני ארגיש לא בנוח עם איך שאני נראית, אני עדיין אעשה את מה שבא לי, כי המראה בסופו של דבר זה לא מה שקובע, זה האישיות. עם בר סגל שואלת, איך את מתמודדת עם כל הפרסום והרצה שיש כלפייך? את האמת ששמעתי שיש יוטיוברים, או בכללי אנשים ברשת שהם התפרסמו דרך הרשת, שהם קוראים צופים שלהם מעריצים. זה נראה לי שני עולמות נפרדים. אני לא חושבת ככה. אני לא מפורסמת. אולי אני מוכרת ביוטיוב לקהל כרגע של 13,000 אנשים, כי הם רשומים אליי, אולי אפילו יותר, אבל אני לא רואה בכם כמעריצים. אני רואה בכם כצופים, כתומכים, כאנשים שרוצים לשמוע אותי. ואת האמת כאילו שאם אני הולכת ברחוב אז זה לא כזה, אומייגאד, אומייגאד, מיכל, מיכל. כן, אם אני הולכת בקניון אז אני נתקלת לא מעט בכם וזה ממש משמח, אבל אין לי שום פרסום, אני לא באור הזרקורים. אם אתם חושבים שעכשיו כאילו החיים שלי הם זוהר וכיף ווואו ו... לא. אני הכי כאילו מצלמת עכשיו סרטון על המיטה שלי, בחדר שלי, בחוץ, שקט, ו... זהו. אין איזה מצלמות שבאות לצלם אותי או משהו כזה, אני... לא. שיר לנקרי שואלת, מה השאלה הכי מוזרה ששאלו אותך צופים? אז זאת התשובה. קרמלה שואלת, למה את כזאת מושלמת? אני לא מושלמת. מושלם זה בן אדם לא מיוחד. אנחנו אנשים מיוחדים. מה שזה אומר שאף אחד לא מושלם. מגניב. וחווית בריונות, כן. ביסודי, בחטיבה. אני אעשה על זה סרטון בנפרד. בוא נגיד שהתקופת בית ספר הייתה תקופה מאוד קשה. ואפרופו בריונות, אני אספר לכם מה קרה ליום. אני הלכתי לרכבת, הייתי בדיוק, חזרתי מהצבא, הייתי צריכה ללכת הביתה. ואז אני רואה קבוצת ילדים פשוט מפוצצים מכות ילד, מרביצים לו. באמת, אני לפעמים שואלת את עצמי, מה קרה לדור של היום? כאילו, ואני בעצמי הדור של היום, אתם מבינים? ואני מתקרבת, אני שואלת אותם, אתם רציניים? למה אתם מרביצים לו? אז הם עושים כזה, מה, הוא קילל את אמא שלי, אחד מהם אמר. אז אני עושה, אז זה לא סיבה להרביץ לו. ואז הם כזה שותקים. ואז אחד מהם אומר, תראי בו, תראי בו. כי למה? כי הייתי על מדים, ובגלל שאני לוחמת אז אני חייבת לצאת עם נשק, ובגלל שאני חיילת אז אני חייבת לצאת עם גז מדמיע. אז הם עושים לי כזה, את כולה חיילת, מה את כבר יכולה לעשות? אז אמרתי להם, אני אתקשר למשטרה אם אתם לא תפסיקו. אז הם באותו רגע הם כאילו לגמרי ממש הפסיקו, הם הרימו את חבר שלהם, שאני חושבת שזה... זה לא חברות אמיתית. אם חברים שלכם מרביצים לכם ומתייחסים אליכם כאילו אתם כלבים, תסלחו לי, הם לא חברים שלכם. באמת תעזבו אותם. אל תהיו פריירים ושלא ינצלו אתכם. ואז אחרי שראיתי שהכל נפסק, אז הלכתי משם, והם פשוט זרקו עליי שקלים. כאילו, מפגרים. כאילו, סליחה. בערך היו 4 ילדים, בני 15 ככה, על ילד. שזה באמת, זה היה מחזה
איפה החינוך? באמת, איפה ההורים בכל הסיפור? אני לא מבינה. באותו רגע, אני לא יכולה להשתמש בנשק, אסור לי. היה לי גז מדמיע, מה אני אקח ואשים לו בעיניים שהוא יישרפו לו העיניים והוא יבכה? לא, לא יכולתי לעשות כלום, אז פשוט תיארתי להם, הבחנתי אותם קצת, אמרתי להם אני אתקשר למשטרה, ואני חושבת שפעלתי בצורה טובה, יכול להיות שיכולתי לעשות משהו קצת יותר קיצוני, אני לא יודעת. אם אתם הייתם פועלים אחרת, אני באמת אשמח לשמוע מה אתם הייתם עושים, באמת. מסתרת למי שלא עניתי, תשמרו את השאלה שלכם לפעם הבאה, אני מבטיחה לענות. אני אנסה, כי באמת קיבלתי הרבה שאלות. אז כן, אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא. ביי.